יש לי לוס אנג'לס שבוע הבא, שזאת השהייה האחרונה. מושלת? יש לי גלים מאחורה בשיער או שזה חלק כבר? תראה, אחת הסיבות שרציתי להיות דיירת זה כדי להכניס קצת נשיות לעצמי, כי אתה יודע איך אני מתלבשת ביום כמו איזה בן, וכאילו הגרביוני והנעלי עקב זה משהו שאני, שזה מה זה לא, כאילו בא לי טבעי. סביר? רוצה לצלם לא גירדתי את פרו, הייתי בפרו. תראה, השם שלי כבר כמעט נמחק, זה סימבולי. עצוב. זהו, את סיימת להתארגן? כן. אני רק צריך להכניס את הספטום. מה זה להכניס את הספטום? אסור לנו להיות עם ספטום. אז מה את עושה? הכניסה אותו. איכס. אתה איכס. יואו, פה? כן. אתה רואה אותה? לא, אבל תראה מה היה. תומר. ביי ליה. זהו? כן, אני עולה. ביי. בהצלחה.